3 מ-3 בליגה, 3-1 על הפועל פתח תקווה, 4-0 כאן על אשדוד, 2-0 בראשון לציון, סכנין, הפסד 4-2 בראשון לציון, ניצחון בבית על באר שבע 4-3, ועוד ניצחון בבית 3-0 על רמת השרון, אבל לסכנין יש למעשה רק 4 נקודות, דני, כי הורידו לה 2 נקודות בגין חוזה כפול עם נסטיה צ'ה, הגישו ערעור, נראה מה יהיה עם זה. בנימני עודד אלקיים שלח את הכדור שלו קדימה, זהו רול, בניסיון הראשון של סכנין, מעביר את הכדור הזה לאמצע, הנה ניסיון במספרת שם, הכדור חומק לו החוצה, בן 26, הנה רול, מעביר את זה לאמצע, ניסיון די פנוי האמת היא, אבל בא לו טוב לכדור. יש לו רגל שמאל מעולה. דוניאני לוקח את זה, כדור בידיים של קנדיל. קולאוטי באמצע, כדור הולך לקולאוטי וקנדיל יוצא ולוקח. אבל התקפה יוצאת מן הכלל של מכבי תל אביב, 2 נגיעות, מסירה לקולאוטי, מכניס כדור פנטסטי לדור מיכה, גם דור מיכה, כדור מעולה. שמאל או ימינה, למי הכדור הזה הולך? לחלילה, מצב לא רע בכלל, חלילה מנסה ליישר את זה. הוא צריך לבעוט לשער, בוודאי. לחשוב איך משנים פה את התמונה. רגע, בוא נראה אולי עכשיו, הבריזי אומר להמשיך, מיכה עובר פעם אחת ובועט, וקנדיל לוקח את זה. מיכה. עטר עשה שם תנועה אלכסונית. לבעוט. אולי בעיטה, הנה הבעיטה, איזה גול! איזה גול! בראבו, רוני קיאט! על סף השריקה להפסקה, מניף את הרגל, הוא מרים כאן 7,000 צהובים. אתה יודע מה, דני? היה שווה לחכות לגול הזה. זה נכון. היה שווה לחכות. יופי של גול, יופי של ביצוע. וכשאמרתי לך, כשהוא בעט רועי קיאט ולא הלך לו כל כך הבעיטה לפני איזה רבע שעה, אמרתי לך שאם הוא יבעט עוד ועוד בעיטות לשער, הוא גם יפקיע. מכבי תל אביב, זו הבעיטה הראשונה למסגרת. ותודה רבה למחמוד קנדיל, נכון? כן, וגם תודה רבה לרועי קיאט. גול יפה, תשמע. לא נוריד מהגול הזה, 1-0 למכבי תל אביב, נוימן. מטר מהשער של היריב, לבוא עם הפנים. עטר עבר שם את ויצמן, מעביר את זה! עדיפה גדולה של קנדיל עכשיו. איזה מהלך, בעיטה טובה של אלי זיזוב. אבל קנדיל הגיב מצוין, מהלך יוצא מן הכלל של אלירן עטר בגף הימני. בוא נראה עכשיו את רדי, יש לו בעיטה טובה, לא הפעם. עטר. עושה את זה עכשיו יפה מאוד ליצחקי, צריך להחזיר לעטר. מנסה בקט, עטר! איזה גולסו! יצחקי את עטר, תענוג לעיניים, איזה שחקנים. כשהם עושים את הדברים האלה, נוימן, קונצרט של השניים האלה. אפשר לראות במהלך הזה כמה איכותיים השחקנים האלה, כמה כדורגל יש להם. ברק יצחקי ואלירן עטר עם גול יפהפה, 2-0 למכבי תל אביב. אלירן עטר שקיבל ביטחון במהלך הקודם, הנה יצחקי, תראו את זה ברק יצחקי, ויצמן נכנע, אלירן עטר עוקף גם את אלקיים, לא מתבלבל מול קנדיל. איזה גול יפה של כדורגל. עטר, איזה יופי של התקפה, זיזו! נבדל. אתה יודע מה, חבל שזה נבדל וחבל שלא נבדל, בסדר? מותר להגיד את זה. הייתה התקפה כל כך יפה. רק בגלל המחצית השנייה אין פה נבדל. לא. שבתאי נחמיאס מהר להרים את הדגל. קשה לקלוט את זה, אתה יודע. הבריזי מסיים את המשחק 4-4 למכבי תל אביב בליגה, 2-0 על סכנין. קיאט על סף ההפסקה ואלירן עטר אחרי מבצע גדול עם יצחקי, 2-0 לצהובים.